תראו לכם רבותיי, אם אין תורה זה חורבן. אנשים חושבים שתורה זה אסון, אוי ואבוי לנו, זה בדיוק ההפך. כל כך עבדו עלינו טוב, שנתנו לנו להבין שהמר למתוק והמתוק למר. אוי, עוד צועק הנביא, אוי, הסמים מר למתוק, מתוק למר. אור לחושך וחושך לאור. אנשים מאמינים בשקר שלהם. כל כך עבדו עלינו שאנחנו מאמינים בשטויות שלהם. חבר'ה, בלי תורה אין חיים, תדעו לכם. גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. אין תורה, אין חיים. זה לא שעם התורה החיים קשים. לא, עם התורה החיים יפים. עם התורה החיים מושלמים. אם אין תורה, אין חיים, תדעו לכם. אין חיים. לא מערכת שיפוט ולא מערכת רפואה, לא מערכת פרנסה ולא כלום. לא ביטחון, לא כלום. אין כלום. עזבת את הקדוש ברוך הוא, שדלך רק, אתה רואה רק צרות. שהולכים עם הקדוש ברוך הוא יד ביד. אף פעם לא מפסידים. תראו לי אחד, אני אתן לכם מה שאתם רוצים. אין. ותראו את כל אלה שעזבו את היד של הקדוש ברוך הוא, תראו לאן הם הגיעו. כל אלה שעזבו את היד של הקדוש ברוך הוא. לא תעזב את היד של הקדוש ברוך הוא, לא תמר, אי אפשר לא באברהם ולא באלוהיו. למה הוא ראה כסף? הוא ראה כסף, הוא הסתרבר. וירלוט את כל כיכר הירדין כי כולם משקה. הוא הלך לסדום. לא לחינם הלך זרזיר אצל הוריו שהוא בן מינו. אתה שייך לסדום. ומה בסוף? כל המשפחה שלו נכחדה בסדום ועמורה. הוא ניצל לא בזכות עצמו. היה לו זכות, לא בגלל שהוא זה, זכות אחת, שהוא לא גילה, לא גילה ששרה נמצאת בטבע. אתם מבינים את זה? מי שעוזב את הקדוש ברוך הוא את היד, נשרף. נשרף. גופרית ומלח שרפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח כמהפכת סדום ועמורה, אדמות צבועים. חורבן. תסתכלו על זה לאורך כל הדרך. תראו דוגמה אחרי דוגמה בהיסטוריה הרחוקה ובהיסטוריה הקרובה. איפה שלא תסתכל. מי שהלך נגד תורה, נגד שבת, נגד כל קדוש ויקר לעם ישראל, נפל, הוכחד, נעלם, הפסיד. לא יעזור לאף אחד. זה מציאות, זה החיים. זה אותם הוראות יצרן שהקדוש ברוך הוא הטביע אותם בבריאה. הקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה שמי שהולך נגד התורה ייפגע. הקדוש ברוך הוא הטביע בתורה בבריאה שמי שהולך עם התורה, הבריאה תיטיב עמו. אין מה לעשות, זה ממש ככה.